חכמינו זיכרונם לברכה אומרים שבראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. כל אחד ואחד עובר לפני הקדוש ברוך הוא בדקדוק, כמו כבשה שעוברת תחת שבט הרועה. לכאורה, יום כזה היה צריך להיות מלא פחד וחרדה. הרי זה יום הדין. אבל מעניין לראות שדווקא ביום הזה, התורה מצווה עלינו לשבת לסעודה חגיגית, לאכול ולשתות מתוק, ולשדר שמחה וביטחון. למה? כי בראש השנה, עיקר העבודה שלנו להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. זה לא רק דין אישי על פרנסה או בריאות, אלא ההכרזה שלנו כעם וכיחידים. אתה המלך שלנו. כשיהודי אוכל תפוח בדבש, הוא בעצם מבטא אמירה עמוקה. אני בטוח בקדוש ברוך הוא. אני יודע שהשנה תהיה מתוקה, כי אני מקבל עליי את מלכותו מתוך אהבה ושמחה. בחסידות מוסבר שהיראה של ראש השנה היא יראה מיוחדת. לא פחד מהענישה, אלא יראה מתוך התפעלות. כמו אדם שעומד מול מלך גדול ומרגיש קטנות מול עוצמתו, ובו בזמן מתמלא באושר על הזכות להיות חלק מעם ישראל, בניו של המלך.